היי חברים, אני טלי משיח מהבלוג מפלצת העוגיות, ברוכים הבאים לערוץ שלי. אני רוצה ללמד אתכם היום איך להכין עוגה בקערה, כמו כל העוגות שאני אוהבת. העוגה היא ספציפית עוגה קלה להחריד, אפילו מתביישת לומר, כי היא ממש מעל העצלנים, עוגה שלא עושים בה כלום. מערבבים הכל בקערה, מכינים את הציפוי בזמן שהעוגה בתנור, 10 דקות גג אתם מסודרים, ואתם תתמכרו אליה, כי היא עוגה רכה, טעימה. אני בטוחה שבקשו אותה המון המון פעמים. הציפוי שלה הוא ציפוי בעצם עם שמנת מתוקה, שוקולד לבן, עוגיות לוטוס, כן, עוגיות לוטוס, לא הממרח, וזה יוצר איזשהו ציפוי סטיקי, טעים, שמשדרג בכמה רמות את העוגה. אם אתם רוצים להכין אותה פרווה, תחליפו את השמנת לשמנת צמחית, את השוקולד הלבן, פשוט תחליפו בצמקאו או בפצפוצי שוקולד צ'יפס, אתם יודעים, אלה הקנויים הלבנים, בהחלט תהיה לכם תחליף הולם, והיא טעימה גם בגרסה הפרווה. זהו, אם עוד לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן להירשם, ללחוץ על ההרשמה ועל הפעמון, ככה כל דבר חדש שאני מעלה תוכלו לראות ראשונים. מאוד אשמח לשמוע מה אתם חושבים, ואם אתם רוצים שאני אראה לכם סרטונים נוספים, אתם יכולים לכתוב לי בתגובות. זהו, בואו נתחיל.